מכל שכני הערבים של ישראל נדמה כי השכן המודאג ביותר הוא אבו מאזן. יחד עמו גם בכירי הרשות הפלסטינית שפגשנו ברמאללה מביעים בכל את חששותיהם לנוכח המצב החדש שנוצר כהגדרתם. هذه السياسات من جانب ليبرمان يمكن ان تضيف مزيدا من التطرف الى حكومه متطرفه اصلا. יועצו ומקורבו של אבו מאזן מחמוד אל-הבאש אומר לנו היום כי מינויו של ליברמן יזיק לתהליך השלום שגם כך מקורטע. ליברמן ليس في موقع يؤهله لتقييم الرئيس ابو مازن ولا نحن ولا ابو مازن يهمه كثيرا ان يسمع وجهه نظر شخص مثل ليبرمان. להערכתו, הסלמת המצב בשטח עד כדי אימות צבאי של ממש בין ישראל לפלסטינים היא אפשרות של ממש גם בעזה וגם בגדה. ما نخشاه هو ان تنقلب الامور راسا على عقب. بسيمو ليف بايلو مليم ومخنه صار بيتخون الميعاد اطلاق التهديدات هنا وهناك وتهديدات بالقتل والتصفيه هذا لا يمارسه الا الارهابيون. هل يمكن للرئيس محمود عباس ان يلتقي بليبرمان في ظل هذه السياسه المعلنه والافكار المتخبطه الارهابيه التي يعبر عنها ليبرمان؟ لا اعتقد ان فلسطينيا واحد يمكن ان يلتقي معه. הפלסטינים מצאו את עצמם עוסקים יותר ויותר במה יהיה לאחר מינויו של ליברמן לשר הביטחון הבא של מדינת ישראל וכיצד עליהם להתמודד עם המצב החדש. כאן ברמאללה קשה מאוד למצוא מסרים מרגיעים מבחירי הרשות, וכאן מודאגים יותר מעצם מינויו של ליברמן לשר הביטחון ואיזה מסר זה יהווה לאוכלוסייה הפלסטינית. ליברמן אומר שצריך להחליף את אבו מאזן ואין מה לדבר איתו. ליברמן יכול לקבוע מי יהיה ראש עיריית תל אביב או באר שבע, אבל אני חושב שאנחנו לא מחכים להנחיות של ליברמן. ליברמן מדבר שטויות. אבו מאזן לא היה ולא יהיה פרטנר לביריון.